כ"ז בניסן הוא יום הזיכרון לשואה ולגבורה. הוא מוקדש מדי שנה בשנה להתייחדות עם זכר השואה שהמיתו הנאצים ועוזריהם על העם היהודי, ועם זכר מעשי הגבורה ומעשי המרד בימים ההם. בכל שנה אנו מתאספים כלל תלמידים, מורים וצוות לשאת דברים לזכרם של הנספים, להדליק משואות, לשמוע על מעשי הגבורה, בהצגה, בשירה, בהרצאה מאיש עדות ועוד. השנה נבצר מאיתנו להתאסף עקב הקורונה, אך לא נשכח כי יהודים אנחנו, ולעולם נהיה חלק בלתי נפרד מיום זה. הטקס הערב הוא בסימן ערבות הדדית בתקופת השואה. בעדויות רבות של הניצולים, אנו שומעים על ערבות הדדית שהייתה למרות ואולי בגלל הזוועות שחוו. יהודים שהצילו יהודים אחרים במהלך שנות השואה באירופה, בפעילות אמיצה שבוצעה במטרה להציל את בני עמם. כך ביטאו גיבורים אלה את התנגדותם למסע הרצח הנאצי. הם עמלו כדי להציל יהודים במצבים שונים, תוך סיכון עצמי רב. פעילותם היא דוגמה ומופת לסולידריות יהודית ואנושית, וביטוי עליון לערך היהודי העתיק, כל ישראל ערבים זה לזה. בטקס הערב נפתח צוהר קטן לסיפורים גדולים, וננסה לדמיין את אשר עברו, כי זה מה שאנחנו יכולים, לדמיין. אני מזמינה אתכם להתחבר ליום זה, הערב ולאורך היום מחר, על ידי צפייה בסרטונים בנושא השואה, קריאת ספרים, השתתפות באירועי זיכרון בסלון המקוונים, ובכל דרך יצירתית כזו או אחרת. כדי שיום זה לא יחלוף כשאר הימים. זה המעט שאנו יכולים לעשות ולהראות סולידריות לניצולים ולזיכרון הנספים.